אני יודעת קיאתי, אני גרה כאן ברמת מגרון. קמנו הבוקר לערש שלישי בחודש האחרון של הבית שלנו, שאני רואה מאחורי את ההריסות. רמת מגרון ממוקמת במיקום אסטרטגי שקוטע רצף של בנייה ערבית בדרך למדינת טרור פלסטינית. פשוט חייב להמשיך להיאחז במקום. בעזרת אנשים טובים שהגיעו כבר הבוקר מיד אחרי ההרס, התחלנו לבנות את הבתים שלנו מחדש. אני מזמינה אתכם להיות שותפים ולקחת חלק. לא, בקצרה, כן? איפה ה-MCC? מקוף פה, אתה מבין? המון סרטונים שונים. המון סרטונים שונים. אני אגיד לך מה, אחי.